שלום רב לכם. ישראל מתייחדת היום עם 23,646 חללי מערכות ישראל ו-3,134 נפגעי פעולות האיבה. בעוד כשתי דקות תשמע ברחבי הארץ צפירת דומיה, לאחריה ייפתח בהר הרצל טקס הזיכרון הממלכתי לחללי מערכות ישראל. אנחנו עוברים לשם בשידור ישיר כעת. אנחנו יכולים לראות כבר את המשפחות השכולות ויתר המוזמנים לטקס יושבים וממתינים. בטקס הזה השתתפו נשיא המדינה ראובן ריבלין, ראש הממשלה נתניהו, יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין, נשיאת בית המשפט העליון השופטת אסתר חיות, הרמטכ"ל רב אלוף גדי איזנקוט והמפקח הכללי, המפכ"ל משטרת ישראל רב ניצב רוני אלשיך. אנחנו יכולים לראות אותם נכנסים כעת, נעבור כעת לטקס. והמפקח הכללי של משטרת ישראל רב ניצב רוני אלשיך. נעמוד במהלך צפירת הזיכרון, הדלקת נר הזיכרון, תרועת אבל, קריאת יזכור, תפילה לנשמות הקדושים, קדיש ותפילת אל מלא רחמים. שמר יחטיף את נשקו. חטיף, שק. טקס. אנחנו כולנו כאן ממתינים לצפירה. כפי שאמרת, ראש הממשלה נתניהו עשה כאן דברים בהמשך. גם הנשיא ריבלין וראש הכנסת אדלשטיין נוכחים בקהל. וכן נשיאת בית המשפט העליון, הרמטכ"ל והמפכ"ל. לראשונה יודלקו השנה בהיכל כל נרות הזיכרון לזכר הנופלים. אנחנו ממתינים לצפירה. ספירת ההזכרה בת שתי דקות הושמעה בכל הארץ והיא פתיחתו הרשמית של הטקס הזה. טקס ההזכרה הממלכתי לחללי מערכות ישראל. את נר הזיכרון ידליקו גברת יעל וייסמן, אלמנתו של סמל ראשון טוביה ינאי וייסמן זכרו לברכה, שנפל ביוד באדר א' תשע"ו 18 בפברואר 2016, וקיבל את צל"ש מפקד הפיקוד. וגברת הודיה אלקלעי, ביתו של סגן גונדר רפאל אלקלעי זכרו לברכה, אשר נפל בכ"ה בכסלו תשע"א, 12 בדצמבר 2010, וקיבל את עיטור המופת. שמר יעבור לדום, שמר דום, שמר יחטיף את נשקו, חטיף שק. נלחם בהם, נפצע אנושות ונהרג.
רב קלעי רפי אלקלעי נפל באסון הכרמל וקיבל את עיטור המופת על ניסיונותיו להציל את יושבי האוטובוס שנקלע ללהבות. אנחנו רואים עכשיו את יעל וייסמן והודיה אלקלעי ניגשות לרחבה שבה מוצבת האבוקה. הודיה מקבלת את האבוקה לידה. תדליק אותה. נשמר יהיה דגלת נשקור. דגל, שק. שמר יחטיף את נשקו, חטף שק, שמר יציג את נשקו, צג שק, שמר יעבור לנוח, עמוד נוח. יזכור. שמר יעבור לדו, שמר דו. חטף שק. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים. חיילי צבא ההגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר אשר חרפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל וכל מי שנרצחו בארץ ומחוץ לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל עטורי הניצחון חתומים בלב ישראל לדור דור. תפילה לנשמות הקדושים, מפי הרב הראשי לצה"ל, תת-אלוף הרב אייל קרים. שמר יעבור לדום, משמר דום. אחינו ואחיותינו הקדושים, גיבורי ישראל, אדירי הרוח והמעש, שמסרתם נפשכם על קדושת השם, העם והארץ, במלחמות ישראל, בפעולות ההגנה, תגמול וביטחון, בעת מילוי תפקידכם ובעת שירותכם, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים, וכל הנופלים במערכות העם, וכל אנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, שחרפו נפשם למות למען תקומת ישראל וכינון המדינה. זכור יזכור אתכם אלוהים חיים בטוב וברחמים, יקום נקמת דמכם הטהור, ככתוב, ארנינו גויים עמו, כי דם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצריו, וכיפר אדמתו עמו. אדוני צבאות יגיע אורכם, ויחיש קץ עמידתכם. שערי השמיים יהיו תמיד פתוחים לפניכם, בנתיבות ובמשכנות מפתחים. תזכו לשב עם מלאכי מרום, תהיינה נפשותיכם צרורות בצרור החיים את אדוני אלוהיכם, כי מלחמת אדוני נלחמתם. נזכה לראות עין בעין בנחמת ציון ובקיום חזון תחיית המתים שחזה לנו רואי ישראל הנביא יחזקאל בן בוזי הכהן לאחרית הימים ככתוב. כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני פותח את קברותיכם והעליתי אתכם מקברותיכם עמי והבאתי אתכם אל אדמת ישראל וידעתם כי אני אדוני בפתחי את קברותיכם ובהעלותי אתכם מקברותיכם עמי. ונתתי רוחי בכם ויחיתם, והנחתי אתכם על אדמתכם, וידעתם כי אני אדוני, דיברתי ועשיתי נאום אדוני. משמר יעבור לנוח, עמוד נוח.
קדיש מפי מר דני קהלני. דני הוא אביו של סמל נתנאל קהלני, זכרו לברכה, שנפל בחפתת באדר תשע"ח, 16 במרס 2018, רק לפני חודש ימים, בפעילות מבצעית. בן 20 היה בנופלו. משמר יעבור לדום. משמר, דום. יתגדל ויתקדש מרבה. בעלמא דיברך רעותי וימליך מלכותי ויצמח פרקוני ויקרב משיחי. בחייכון וביומיכון בחיון לכל בית ישראל בעגלה וזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מבורך לעולם לעולמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילה מכל ברכתה, שירתה ותשבחתה ונחמתה, דאמרן בעלמא ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה, חיים ושובע וישועה ונחמה, שזרפה ורפאה וגאולה וסליחה, וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. שמר יעבור לנוח, עמוד נוח. אל מלא רחמים, מפי החזן הראשי לצה"ל, סגן אלוף שי אברמסון. משמר משמר דום, משמר צ'ק. אל מלא רחמים שוכן במרומים המצל מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים טהורים וגיבורים כזוהר הרקיע מרים ומזהירים לנשמות חללי מערכות ישראל שנפלו במלחמות ישראל בפעולות הגנה תפקידם ובעת שירותם ושחרפו נפשם למות על קדושת השם ובעזרת אלוהים ישראל הביאו לתקומת האומה והמדינה ולגאולת הארץ ועיר מתפללים לעילוי נשמותיהם בגן עדן
לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ביצור החיים את נשמותיהם. אדוני, נחלתם וינו. שלום על משכבותם ויעמדו לגואלם לקץ הימין ונאמר שמריה ציגת נשקור, צק, שק. שמריה עבור לנוח, עמוד נוח. נא לשבת. דבר ראש ממשלת ישראל, בנימין נתניהו. שמריה עבור לדום, משמר דום. שמריה עבור לנוח, עמוד נוח. מכובדי נשיא המדינה ראובן ריבלין, יושב ראש הכנסת יואל יולי אדלשטיין, נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות, הרמטכ"ל גדי איזנקוט, המפכ"ל רוני אלשיך, ראש המוסד יוסי כהן, ראש השב"כ נדב ארגמן, נציבת שירות בתי הסוהר אופה קליגר, סמנכ"ל משרד הביטחון וראש אגף משפחות, הנצחה ומורשת אריה מועלם, יושב ראש יד לבנים בירושלים אלי דהן, הרב הראשי לישראל דוד לאו, הרב הראשי לישראל הראשון לציון יצחק יוסף, יושב ראש הסוכנות היהודית נתן שרנסקי, ראש עיריית ירושלים ניר ברקת, יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית אברהם דובדבני, נציג הסגל הדיפלומטי, שגריר אוקראינה בישראל, עינדי נדולנקו, אלמנות ויתומי צה"ל, אנשי ארגון נכי צה"ל, נציגי יד לבנים, ובראש כולם, אחיי ואחיותיי למשפחת השכול. אהבת העם נתונה לכם וליקרינו שנפלו בכל יום, בייחוד היום. לפני 70 שנה, בקרבות של מלחמת העצמאות בירושלים הנצורה, נפל טוראי משה ישראל היימן, זיכרונו לברכה. כבעל משפחה, הוא יכול היה להשתחרר מן השירות, ובכל זאת הוא בחר לעמוד על משמרתו יום ולילה מול אש האויב. הוא אמר, לא כל אחד מחויב לחיות 70 שנה, אך המולדת מוכרחה לחיות למען כולנו, למען דורותינו. ישראל משה היימן ספג פגיעה קטלנית מפגז ירדני. נכדו משה נקרא על שמו. משה ואשתו זוהרה, שגם היא נקראת על שם אחת מנופלות מלחמת הקוממיות, הטייסת זוהרה לוויתוב. משה ואשתו זוהרה מחנכים את ילדיהם למסירות אין קץ למען מדינתנו. לפני 4 שנים נפל בנם קצין הצנחנים, סגן משנה יובל היימן, במבצע צוק איתן. הקרב בו השתתף יובל ליד קיבוץ נרעם מנע פיגוע גדול של מחבלים.
רצף של גבורה, מורשת של גבורה. הסבא רבא נפל בתש"ח, והנין שלושה דורות אחריו. בלב שניהם פיימה הכרה שרק בעמידה נחושה מול מבקשי נפשנו, תוך נכונות לשלם את מחיר המאבק, יובטח קיומנו. צדקת מאבקנו והכאב הנורא על אובדן יקירנו, כאב שאין לו מזור, שני אלה דרים בכפיפה אחת. אחי יוני, זיכרונו לברכה, נתן ביטוי לשילוב העוצמתי הזה במכתב לאלמנת חברו, רב סרן עמיתי נחמני, שנפל במלחמת יום הכיפורים. לשולה נחמני כתב יוני, זה שנים שאנו מרגילים את עצמנו למחיר שעלינו לשלם כדי שנוכל לחיות בארץ שלנו, על האדמה הזאת. ניסינו לבנות מסביבנו חומת הגנה שתעזור לנו להשלים עם הפערים שנוצרו סביבנו, עם העובדה שיש אנשים שנפסיק לקרוא בשמם, שיש חברים ששוב לא נהלך לצדם. והנה עם החלל הפתאומי שנוצר בתוכנו עם מותו של אמיתי, התנפץ מנגנון ההגנה שכל כך עמלנו להקים. נשאר רק הכאב. עוצמה וכאב, כאב ועוצמה. רעייתי ואני עמדנו מולם בשבוע האחרון במפגשים מרטיטי לב עם משפחות הנופלים, כולל מה שחווינו כולנו אמש בכנסת, באירוע רווי הדמעות, שירים לזכרם. קודם לכן ישבנו משיחה מלב אל לב עם האבות של השוטרים שנפלו בהר הבית בקיץ האחרון, כמיל שנען ואיל סטאווי. יד מרצחים נשלחה אל כמיל ואיל, בנים יקרים לעדה הדרוזית, כשהגנו בגופם על ירושלים בירתנו ואתריה הקדושים. שקי ואפיף, האבות, סיפרו שהם כל כך גאים להיות אזרחים של מדינת ישראל. הם אמרו לנו, מי שרצח את הבנים התכוון לרצוח את הקיום שלנו כמדינה. והמדינה הזאת תמשיך להתקיים בעזרת האל עוד 7,000 שנה. אלה שבאו להרוג, הם לא ינצחו אותנו. כולנו, יהודים, דרוזים, נוצרים, מוסלמים, בדואים וצ'רקסים, כולנו עומדים יחד מול קנאי הטרור שמאיימים להשמידנו, ויחד נמשיך לנצח אותם. אזרחי ישראל, מכובדיי, השבוע אחד מיתומי צה"ל, ילד קטן, שאל אותי, ראש הממשלה, איך אתה מחליט לשלוח חיילים למערכה? על מה אתה חושב באותם רגעים? עניתי לו, אני חושב על ביטחון המדינה ואזרחיה, אני חושב על החיילים, ואני גם חושב עליך ועל משפחות כמו שלך, שעלולות לשלם את המחיר הכבד מכל. אני חושב על חבריי לנשק שנפלו לצידי, על זוהר ליניק מיהוד, על חיים בן יונה מקיבוץ יחיעם, ועל דוד בן חמו מבאר שבע, שמת בזרועותיי. אני תמיד חושב על המחיר ואיך ניתן למנוע אבדות. ובאותה עת אני יודע שבלי הגבורה והקרבה של לוחמנו, אי אפשר להבטיח את קיומנו. ברגעי מבחן עלינו להגן על קיומנו בתקיפות, לעמוד כחומה בצורה אל מול אויבינו. בזכותם של 23,646 חללי מערכות ישראל, ששמותיהם כאן על הקיר הזה, בזכותם אנו כאן. אני מאחל החלמה מלאה לכל פצועינו, ואני מתחייב שנמשיך להשקיע מאמצים, ואנו משקיעים אותם,
להחזיר הביתה את שבויינו ונעדרנו, את אורון שאול והדר גולדין, וגם את אברה מנגיסטו, ואת שאר נעדרנו. הערב, כשיחלו אירועי יום העצמאות ה-70, דגלנו שוב יונף גבוה. הבנים והבנות, יקירנו שנפלו, יהיו איתנו. הם תמיד איתנו. לאורם של חללי מערכות ישראל נלך, ולשיעור קומתם נשאף להגיע. יהי זכרם ברוך לעד. עתה יונחו הזרים. זר מדינת ישראל. את הזר יניח כבוד נשיא המדינה ראובן ריבלין. זר ממשלת ישראל. את הזר יניח כבוד ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו. זר הכנסת. את הזר יניח כבוד יושב ראש הכנסת חבר הכנסת יואל יולי אדלשטיין. זר בית המשפט העליון. את הזר תניח כבוד נשיאת בית המשפט העליון, השופטת אסתר חיות. זר המשפחות השכולות וארגון יד לבנים. יניח את הזר יושב ראש יד לבנים בירושלים, מר אלי דהן, אביו של סמל ראשון אסף דהן זכרו לברכה, שנפל באסון המסוקי מעל שער ישוב בערב כ"ח בשבט תשנ"ז, 4 בפברואר 1997. זר המשפחות השכולות וארגון אלמנות צה"ל ויתומי צה"ל. את הזר תניח גברת ציונה נתנאל, אלמנתו של סרן יהונתן נתנאל זכרו לברכה, שנפל ביוד בטבת תשס"ט, 5 בינואר 2009. זר צבא ההגנה לישראל. את הזר יניח ראש המטה הכללי של צבא ההגנה לישראל, רב אלוף גדי אייזנקוט. זר משטרת ישראל. את הזר יניח המפקח הכללי של משטרת ישראל, רב ניצב רוני אלשך. זר המוסד למודיעין ולתפקידים מיוחדים. את הזר יניח ראש המוסד למודיעין ולתפקידים מיוחדים, יוסי כהן. זר שירות הביטחון הכללי. את הזר יניח ראש שירות הביטחון הכללי, נדב ארגמן. זר שירות בתי הסוהר.
את הזר תניח נציבת בתי הסוהר, רב גונדר אופרה קלינגר. זר הסוכנות היהודית. את הזר יניח יושב ראש הסוכנות היהודית נתן שרנסקי. זר ההסתדרות הציונית העולמית. את הזר יניח יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית אברהם דובדבני. זר הסגל הדיפלומטי. את הזר יניח שגריר אוקראינה בישראל גנדי נדולנקו, ילווה אותו ראש הטקס במשרד החוץ ראובן מירון. זר ארגון נכי צהל. את הזר יניחו נעים עזר, יושב ראש מחוז ירושלים של הארגון וממלא מקום יו"ר ארגון נכי צהל, ואלון דהן, יושב ראש הנהלת בית הלוחם בירושלים. זר עיריית ירושלים. את הזר יניח ראש העיר ירושלים מר ניר ברקת. נקום ונעמוד בעת ירי הכבוד ושירת ההמנון. משמר יעבור לדום, משמר דום, משמר יחטיף את נשקו, חטף שק, ייכון לירי כבוד, המשמר ידגל את נשקו, דגל שק, טן, אש, טן, אש, טן, אש, משמר יחטיף את נשקו, חטף שק, התקווה. המשמר ידגל את נשקו, דגל שק. כל עוד בלבב פנימה נפש יהודי הומיה ולבת המשמר יחטיף את נשקו, חטף שק.
תם טקס ההזכרה הממלכתי לחללי מערכות ישראל. נא יישארו במקומכם, מצאת הנשיא, ראש הממשלה, יושב ראש הכנסת, נשיאת בית המשפט העליון, הרמטכ"ל והמפכ"ל מן המקום. היו שלום. כן, אז תם הטקס הממלכתי לזכר חללי מערכות ישראל, הטקס הממלכתי בהר הרצל, העברנו אותו בשידור ישיר, שמענו שם את ראש הממשלה נתניהו, שסיפר על המפגשים שערך בשבוע האחרון, שערכו הוא ורעייתו עם המשפחות השכולות. הוא אמר בין היתר, ברגעי מבחן עלינו לעמוד כחומה בצורה אל מול אויבינו, בעזרת 23,646 חללינו, אנחנו נמצאים כאן. הוא סיפר גם שהוא וממשלתו משקיעים מאמצים להחזיר את השבועים והנעדרים, אורון שאול והדר גולדין וגם אברה מנגיסטו. כאן אנחנו מסיימים את השידור הזה. נשוב להר הרצל בשעה אחת לשידור הטקס הממלכתי לנפגעי פעולות האיבה. שיהיה לכם המשך יום שקט בינתיים. להתראות.